נגיעה של תורה, דבר תורה יומי מפי הרב אברהם דהן. קדימה, תרוץ אבל תביט מעט גם פנימה, שום דבר לא בא לי, סתם לא סתם לא סתם, כל רגע בעולם עולם עולם. ובינתיים יש לי השגחה מהשמיים, כי שום דבר לא בא לי, סתם לא סתם לא סתם, ממלך העולם. תראו מערכת עיכול של בן אדם. זה דבר פלא פלאים. יש מערכות בגוף ששומרות על עצמה מפגיעות חיצוניות. כמו לדוגמה האור. האור עוטף את הגוף שלנו ומונע מגורמים חיצוניים לפגוע בנו. כשהאור נפתח, אנחנו חשופים לזיהומים. הריאות נושמות ונושפות 24 שעות. עם כל נשימה נכנס לריאות אוויר, כימיקלים, וירוסים, חיידקים. יש מערכת אימונולוגית שמונעת זיהום. חולים שסובלים מקשר אימונולוגי, כגון לוקמיה, חסלו עליכם, יכולים למות מזיהומים בדרכי הנשימה. וכל זה עובד כי רוב הזמן אנו מכניסים אוויר נקי ולא פוגעים גם באור. אבל במערכת העיכול, שימו לב, אנחנו מכניסים במתכוון לקיבה כמויות אדירות ביום. 5 קילו ביום, בשבוע 50 קילו, בחודש 200 קילו. כמו פח אשפה ביתי. בשנה אתה מכניס חצי טון אוכל לגוף שלך, כמו מסעית זבל. 100 שנה עם אדם חי, 200 טון, כמו מזבלה של חיריה. ובדרך כלל, רוב הזמן אין לנו איזה קלקול קיבה, אין לנו איזה זיהום, מה זה הדברים האלה? זה כמו איזה מלך שיושב לנו בגוף, וגורם לגוף שלנו לעבוד בצורה שהיא לא מוסברת אם תחשוב על זה. השלב הראשון שהקיבה מפרישה, זה היא מפרישה חומצה. החיידקים הרעים מתים, והחיידקים הנצרכים נשארים. שלב שני, הלישה שנעשית בתוך הקיבה. ואחר כך עובר האוכל אל המעיים, שם יש תנועה שרירית שמונעת זיהומים. התפקיד הראשי של הקיבה הוא להרשות חדירה של חומרים מהסביבה שחיוניים לגוף שלנו. המשטח הפנימי של הקיבה מנוקד במספר רב מאוד של גומות של מיץ קיבה. בכל אחד יש כמה בלוטות שמתיזות תערובת עוצמה של המיץ עצמו, ואז מתפרקים החומרים הלא טובים, ואז מגיע למעי הדק האוכל, הוא נילוש המומס, מגיע למעי הגס הפסולת. תחשבו, מיקסר ביתי, הוא עשוי סכיני פלדה, הוא תוכן כמה מאות קילוגרמים. בסופו של דבר צריך להחליף סכינים, צריך להחליף מכשיר. המעיים של האדם לא עשוי לא מפלדה ולא כלום, עשוי מבשר ודם. איך מתחנת בשר ודם תוכנת טונות של מזון כזאת בלי להחליף, הכל תקין, מה שצריך נשאר, השאר יוצא בפסולת. זה מדהים, רק מי שמתבונן תבינו, החומצות הללו מעקלות בשר שאנחנו אוכלים ולא את הבשר שהם יושבות עליו. איך יכול להיות? מי נותן שם את ההוראות? השתבח שמו בורא עולם. יש לנו כלי דם בגוף, תבינו, האורך של כלי הדם בגוף הוא פי 2.5 מההיקף של כדור הארץ. אפשר להבין את זה? אם ניקח 3 אנשים, תבינו, אנחנו נקבל חוט ונחבר את הכלי דם שלהם, נקבל חוט שהקצה אחד בכדור הארץ והשני בירח. על כל החוכמה הנפלאה הזאת תקנו אנשי כנסת הגדולה ברכה מיוחדת. ברכת אשר יצר, היא נתקנה ברוח הקודש, היא פועלת הרבה בשמיים. הברכה הזאת מורכבת מ-45 מילים בגימטריה אדם. אדם א' 1 ד' 4 מ' 40-45. כמה זמן לוקח לברך את הברכה הזאת? 20 שניות. אם התפנינו 6 פעמים, זה יוצא לך הודעה של 2 דקות. אף על פי שהיינו צריכים להודות 24 שעות. אז למה שלא נברך את השם בכוונה? למה שלא נקבל על עצמנו את הדבר הזה, את ההכרת הטוב הזאת?